מי, כן. נראה מוזר, נשמע מוזר, אבל כן, אלה מוזרים החיים. אלינו. אלה אנחנו. כן. עידו ויונתן, תודה רבה לכם. תודה. ושלום לך אלעד. שלום, עודד, ערב טוב. אז יצאנו לים כי שמעתי שיש גלים מדהימים. במקום זה התעסקנו יותר עם הביוב, שים לב. לגלים האלה הגולשים קוראים ground swell, גל מיוחד ונדיר שמקורו בעומק הים. שים לב שאין לנו כאן שערה או משהו, גם לא הייתה בימים האחרונים, אבל עדיין גלים עקביים וגבוהים ומסודרים. זה ים מושלם לגלישה, אבל אין כאן אף גולש. אי אפשר להיכנס לים. הים סגור בגלל זיהום של ביוב גולמי. איגודן, תאגיד המים של אזור גוש דן, שמטפל בשופכים של 2 מיליון בני אדם באזור הזה, קיבל היתרים מיוחדים להזרים ביוב גולמי בעומק הים, באזור תחנת הכוח רידינג. זאת בשל עבודות שיפוץ של תשתית הביוב. עבודות חיוניות, אבל יש מי שמתנגדים נחרצות לשיטה הכל כך קלה שבה פשוט אפשר להזרים את הביוב לים. לא הוצאנו צו מניעה לעניין הזה, כי אנחנו מבינים שצריך לעשות עבודות תשתית. אבל זו הפעם האחרונה שאנחנו נסכים שזה יהיה, ומעכשיו הדרישה שלנו מכל מגורמים בממשלה, שידרשו טכנולוגיות מתקדמות יותר, שיעשו מעקפים. עד יום רביעי, לפחות על פי התכנון, 180 אלף קוב של ביוב גולמי ייכנסו לים שלנו, ולכן נסגרו מספר חופים גם בתל אביב וגם בהרצליה. אנחנו דורשים שאיגודן ירחיקו את הצינור כמה שיותר רחוק, עשרות קילומטר אפילו, לתוך הים. מה שקורה כרגע זה שאם זה יוצא בחמישה קילומטר מהחוף, זה מגיע עם הזרמים אל החוף, ואז כל מי שגולש פה בחלק הקרוב יחסית מקבל ביוב. אז מסתבר שאכן אי אפשר לעשות חביתה בלי לשבור כמה ביצים. אבל חבל שבכזו קלות מתירים את הזרמת